Hey, Neil. The Jägermeister Sipater Harald. The Jägermeister Winterkrauter. Which means, עזבי חורף. יש פה כל מיני עשבים, ביניהם גם אניס, אתה רואה פה את התמונה של האניס, ואני עכשיו פותח אותו, התחל הראשונה, ובואו ננסה את זה. בואו נראה איך זה. אחד לאסטריד. ואין בסופן סיין, we will be drinking. ריח מצוין. You feel the glass. פחות מתוק. כמו יגרמייסטר, אבל יותר עזבי נראה לי, ופחות מתוק, אבל עדיין מתוק. מעניין משהו, הייתי אומר. אני מניח שתרצה לטעום את זה, אז אני אצטרך להביא אחד איתי לארץ. במיוחד בשבילך. אז הנה היגרמייסטר, והוא ממש נחמד.